כולם יודעים שמחירי נדל"ן עובדים לפי ביקוש והיצע. עם השנים, רוב האנשים מחפשים בית קרקע. כל בן אדם שני שמדבר איתי אומר לי, ישראל, אני רוצה בית קרקע עם גינה כמה שפחות שכנים. והיום מה בונים קבלנים? מגדלים. ואולי דירת גן אחת או שתיים. כי המחירים של הבתי קרקע יעלו בטירוף, ורק מי שיהיה לו באמת יכולת כלכלית יוכל להרשות לעצמו. והיום יש לי בית קרקע בפחות מ1,900,000 במחיר הכי אטרקטיבי בכל העיר. בואו תראו את הבית. מה אנשים מחפשים? גינה גדולה וכמה שפחות שכנים, נכון? שימו לב, רק שכן אחד יש לנו מעל. ובואו תראו איזה יופי של גינה. יש לנו פה גינה של 130 מטר בטאבו. כאן אפשר לשים בריכה גדולה. תמנו לכם רגע את המקום, את הפינה הזאת עם בריכה גדולה. לא חייב אפילו בריכה בתוך האדמה, יש בריכות שאפשר לשים אותם חצי בתוך האדמה ואפילו צריך לזה יותר. בואו תראו, יש לנו פה פרגולה, מקורה. פה אפשר לעשות פינת ישיבה גם לקיץ, גם לחורף. פה מאחורה, בתוך הבית יש לנו את המטבח. אז פה אפשר לעשות מטבחון חוץ. כל התשתיות כבר מוכנות. דמיינו לכם רגע את הסיטואציה, איזה יופי של גינה, שכן אחד מעל, פרטיות, בריכה, פינת ישיבה, מטבחון, מנגל, להזמין את החברים, לארח, איזה כיף, איזה חוויה של גינה. בואו נראה את הבית, בואו. אחד היתרונות של הבית שהכניסה היא כניסה נפרדת מכולם. במפלס התחתון יש לנו את עיקר הבית, פה יש לנו מטבח שיחסית מטבח מרווח. הכל שופץ מלפני 7 שנים, עם הסלון באופן ספייס, והיציאה לגינה היא ישירות מהסלון. שימו לב כמה זה נוח, מכאן ישירות לצאת לגינה. ובנוסף לכל זה יש לנו גם חדר שינה במפלס התחתון, ושאר החדרים נמצאים בקומה העליונה. אז ככה שיש לנו זוג הורים שרוצה לישון למטה ולשלוח את הילדים לישון למעלה, אפשרות נהדרת. אם אתם מחפשים בית קרקע עם גינה כל כך גדולה, משופץ, פשוט להביא מזוודות ולהיכנס, לא תמצאו עסקה יותר טובה מהעסקה הזאת. עודף מ1,900,000, צרו איתי קשר עוד היום, ישראל דנילו מסוכנות נדל"ן מומנט.